שלום לכולם, זה עידו, והיום יש לי סיקור על ספר חדש. זה ספר שבעצם מראה איך לחיות ברגע, איך להיות נוכח גם בדרך אל הישג מסוים, איך להפיק חיוניות וחיוביות גם במצבים קשים ומעצבנים. The Power of Now מאת אקהרט טולי. בתקופה שאחרי התיכון ושוב בתקופה שאחרי הצבא חשבתי על כמה לחיים בעצם אין סוף. הצלחה רודפת הצלחה, וביניהם יש פשוט המון ציפייה. שמתי לב לזה שאני תמידית מחכה למשהו, אבל למה אני מחכה? מה יש בסוף היום? מה יש בסוף השבוע? אז יש חברים, טלוויזיה, מחשב, בילויים, אבל כמה מבאס זה לחזור שוב לעבודה, ללימודים ולצבא. השאלה היא למה, או יותר נכון, איך אפשר ליהנות יותר תוך כדי החיים, בלי לחכות לסוף של משהו. אז אחת התשובות שמצאתי היא להיות חופשי כל החיים. מה זאת אומרת? שיהיה לי מספיק כסף מהכנסות קודמות או מנכסים מניבים, כדי שאני לא אצטרך לעבוד יותר. אבל כשהתחלתי להתעסק עם זה, שמתי לב לדפוס חוזר. אני בעצם מקים נכס, או עובד מאוד קשה וחוסך, כדי שמתישהו בגיל 30 ומשהו 40, יהיה לי את החופש להיות חופשי. אישית זה עדיין היה נראה לי הגיוני, ויש גם לא מעט יועצי מוטיבציה ומנטורים שמדברים על השקעה עצומה בהווה בשביל שבעתיד יהיה יותר טוב. אבל אז חשבתי קדימה, ומה אם כבר עכשיו יש לי את כל הכסף שאני צריך כדי להיות חופשי? מה אני עושה איתו? בגלל שאחד התנאים לחופש הזה הוא להשתחרר ממרוץ ההנאה, אני לא אבזבז את הכסף שלי עם מותרות וחפצים שאין לי בהם צורך. אז מה אז? ואז היה לי רגע כזה של שקט. היה לי את החופש בראש, אמנם מדומיין, אבל הוא יצר אזור נתון מחשבות כזה. בלי לדעת מה אני עושה, החזקתי את ההרגשה הזאת וגיליתי את השיעור הראשון של כוחו של הרגע הזה. לחיות ברגע. הרגע הזה הוא הדבר היחיד האמיתי בחיים שלנו על פי הספר. העבר הוא לא יותר מאוסף של רגעים שנצרבו לנו בזיכרון, לא יותר מדיו על נייר. כמו שהעת לא רושמת את אותם מילים כל פעם על הנייר, כך גם לעבר אין פונקציה ממשית על הרגע, על החיים שלנו. יכולה להיות לו השפעה על המצב שבו אנחנו נמצאים, אבל לא על החיים שלנו. תכף אני אדבר על מה ההבדל בין החיים שלנו לבין המצב שבו אנחנו נמצאים על פי הספר. העתיד בעצם בנוי על אותו עיקרון. אי אפשר לנבא את העתיד בלי שיהיה איזשהו עבר. גם העבר וגם העתיד משמשים איזשהו פתרון רגשי לרגע כשאנחנו סבורים שהוא לא כל כך טוב. אבל למה הרגע הזה לא טוב? מה ברגע הזה, בשנייה הזאת? לא טוב. כל המחשבות שעלו לי כשקראתי את השאלות האלה בספר היו בגלל שאין לי את זה ואת זה, אז לא טוב לי עכשיו. שזה מחשבה שהעתיד יציל אותי. או בגלל שלא עשיתי ככה וככה, אז עכשיו רע לי. שזה מחשבה שהעבר אשם. שני דברים שבעצם אין לי שליטה עליהם, וגם כשאני חושב עליהם, אני עושה את זה בהווה. פה אמרתי, יש פה משהו, אנחנו חיים רק עכשיו, רק בהווה. וגם הדברים שחשבתי עליהם יותר קשורים למצב החיים שלי. יכול להיות שאין לי מספיק כסף לדירה עכשיו, ואת זה אפשר לפתור. אבל החיים שלי זה משהו יותר קבוע, ואין פה כוונה לגוף הפיזי או לזהות, אלא משהו יותר טהור כזה. אני חי כל עוד אני חי. אבל אז חשבתי על זה שהעבר הוא בעצם האופי של האדם וסיפור החיים שלו. אז איך אפשר לבטל את העבר ככה? וגם לזה הספר מתייחס. בעצם פה טמון הסוד להנאה מהחיים ברגע הזה. אתה זה לא מה שאתה מספר לעצמך שאתה, או במילים אחרות, אתה זה לא המחשבות שלך. ולמה הכוונה? כשחושבים על משהו יש נטייה לחיות את המחשבות. אם חושבים על העתיד אז חיים את העתיד, אם חושבים על העבר אז חיים את העבר, ובעצם מתנתקים מהדבר האמיתי שהוא הרגע. בעצם העתיד והעבר אלה אשליות, ומי שמסוגל לצפות במחשבות ולא לחיות אותן נשאר מחובר על הדבר האמיתי הזה. מי שעושה מדיטציה מכיר את ההרגשה הזאת. בעצם בזמן המדיטציה אתה לומד לצפות במחשבות שלך, לתת להם לחלוף בלי לשפוט אותם או לחשוב עליהם. עכשיו, לא הכרחי לעשות מדיטציה כדי לחוות את זה. אתם יכולים לעשות את זה גם כשאתם שותים קפה בבוקר. באמת תהיו מאוד ערניים לטעם של הקפה, לריח של הקפה. תהיו מאוד נוכחים ברגע שהטעם שלו עובר לכם בגרון. רק אם תתנו לו את מלוא תשומת הלב, הקפה ישחרר עבורכם את החוויה הזאת. ואין פה כוונה לדעת עליו דברים. זה לא תשומת לב שכזאת, אלא להעדיף אותו, את הרגע, על פני מחשבות על העתיד או העבר. בספר הוא אומר שזה בעצם מה שאנשים מרגישים כשנמצאים בזוגיות או על במה ומקבלים מחיאות כפיים. הזמן עוצר מלכת, מאוד מרוכזים בדבר ספציפי, בן או בת הזוג או בקהל וברגע. הרגע הוא מה שנותן לאדם להשתחרר במחשבות על העתיד, מחשבות על העבר. זה העושר הפנימי, זה השחרור הזה, שאין בשום מקום אחר, רק בפנים. עכשיו, ברגע שהזוגיות במשבר או שמחיאות הכפיים מפסיקות ויורדים מהבמה, זה לא אומר שהעושר הפנימי נעלם.
מי שמסוגל לצאת מהמחשבות שלו ולחיות את הרגע, יחווה את האושר הפנימי הזה בכל מצב. מה שהטלוויזיה, המוזיקה ושאר פינוקים מציעים זה בדיוק את זה. להשתחרר מהמחשבות על העתיד, להשתחרר מהמחשבות על העבר, לחיות מאוד ברגע, להיות מאוד ערים, מאוד נוכחים. עכשיו ברגע שהפינוק נגמר, אז מחפשים אותו שוב. זה בעצם גורם מלאכותי שעשוי ליצור התמכרות. מה שהספר כוחו של הרגע הזה מציע, זה למצוא את המקום הזה מבפנים. אז אם אתם רוצים לחיות ברגע, תנסו לצפות במחשבות שלכם. בלי לחשוב עליהם, בלי לשפוט אותם. פשוט תראו שהם חלק מהרגע, חלק מהעולם הגדול. אני אעשה סרטון על איך עושים את זה בהמשך. השאלה המתבקשת שעלתה לי עכשיו היא, אם יש תחושת שחרור כל הזמן, אם יש תחושת נחת כל הזמן, מה יגרום לאנושות להמשיך להתפתח? מה יגרום לבן אדם לצאת ולהשיג לעצמו דברים? וגם לזה הספר מתייחס. בעצם מה שיוצר את השאלה הזאת הוא האגו שמחפש בעיות בחיים. בעצם אם אנשים ימשיכו להזדהות עם המחשבות שלהם, להיות המחשבות שלהם, או האגו, האנושות תמשיך לפתור את אותן בעיות שהיא בעצמה יוצרת. מהמקום הערני הזה שהספר מציע להגיע אליו, אפשר לזהות בעיות אמיתיות ולתת להם פתרון שלא תלוי בערך העצמי של אותו אדם. זה נותן לו חופש פעולה מתוך שקט פנימי. עכשיו יותר מזה, הספר מדבר על כך שהמוח הופך להיות חד יותר, מפוקס יותר ויצירתי יותר, כי הוא לא מוסך על ידי 1001 המחשבות על העתיד ועל העבר. האדם הופך להיות מאוד נוכחי ברגע, מאוד ערני למה שקורה, ומשתחרר מהפחדים, משתחרר מהציפיות. הדבר הזה מאוד מאוד טוב גם במערכות יחסים. בעצם התקשורת הופכת להיות הרמונית יותר וחיונית יותר, כי בני הזוג לא מחפשים את השקט הפנימי שלהם אצל בן הזוג או בת הזוג. החופש הפנימי הזה בא מבפנים. הספר נותן עוד דרך כדי לחיות את הרגע. להתחבר לגוף. זאת אחת הדרכים האהובות עליי, וזה יכול להכניס אתכם להווה בכל מצב. כשאתם הולכים ברחוב לדוגמה, שימו את מלוא תשומת הלב על כפות הרגליים שלכם. ואז על הרגליים עצמם. תרגישו את האנרגיה הזאת, את החום הזה מתפשט לכם בכל הגוף. זה חלק בלתי נפרד מאותה תחושת שחרור שאנשים מחפשים במוזיקה, בהישגים, בטיולים לחול. הדברים האלה יכולים להצית את הרגע הזה, יכולים להצית את תחושת השחרור הזאת, אבל בפועל היא באה מבפנים. הספר מציע שתעשו את זה כמה שיותר, תיתנו לגוף שלכם את תשומת הלב בכל הזדמנות, ובמיוחד בתקשורת עם בן אדם אחר. תקשיבו לבן אדם עם כל הגוף. יש בספר עוד המון מידע ואני מאוד מאוד ממליץ שתקראו אותו, במיוחד אם אתם מרגישים שאתם חושבים על העתיד כל הזמן, או שאתם חיים את העבר והוא מעכב אתכם. למרות שהוא אחד הספרים הראשונים שהזמנתי בתקופת חיפוש התשובות שלי, אני לא זוכר למה בדיוק הזמנתי אותו, ולמה לא קראתי אותו עד עכשיו. 5 כוכבים מתוך 5, והוא אחד הספרים החשובים ביותר שקראתי השנה, יחד עם מודלס. יותר מזה, הוא מכיל את מודלס. החיים קורים עכשיו, ברגע זה. לא משנה אם הרגע הזה הוא עבודה קשה או שירות צבאי. אם יש מספיק הבנה של הנוכחות הזאת, הערנות הזאת, השקט הפנימי, אפשר לחיות את החופש הזה. ממש כמו שחבר טוב אמר לי פעם, החופש הוא עכשיו. תודה רבה שצפיתם, אני בטוח שיש לכם עוד המון שאלות ואתם מוזמנים לרשום לי אותם כאן למטה. למי שקרא את הספר או ניסה את מה שהסברתי בסרטון, אנחנו נשמח לשמוע את החוויה שלכם ונתראה בסיקור הבא. ביי ביי.